אוקיי, שלום, ערב טוב. אז אני אציג מסלול של אלקטרומגנטיות וקרינה. זה מסלול קצת שונה במובן הזה שאנחנו מתעסקים בתופעות של תדר גבוה. אנחנו מדברים על תופעות מה שנקרא תחום ה-VHF, Very High Frequency, באזור המאות מגה הרץ ועד למאות גיגה הרץ. כלומר, אנחנו מכסים פה תחום ספקטרלי מאוד רחב שמעבר לו רק אופטיקה ותחום הטרה הרץ. שהם נושקים לנו ודומים לנו במידה מסוימת מבחינת התופעות שאנחנו חוקרים. אז בתחום הזה אנחנו יכולים לראות שתי תופעות. האחד זה האנטנות, החלק של ההתפשטות של הגלים במרחב חופשי. אתם יכולים לראות פה אנטנה, ואנטנות פועלות לפי עקרונות בסיסיים שדי קבועים, הן לא השתנו מבחינת המימדים שלהם, הן צריכות להיות תמיד או בסקאלה של אורך גל, או גדולות יחסית לאורך גל, ועד למעגלים, ופה אנחנו רואים מהפכה שקרתה בכמה עשורים האחרונים, שאנחנו מדברים על טלפון בגודל כזה, שזה בקפק כזה, למשהו מתקדם שאנחנו נושאים כל אחד מאיתנו בכיס היום. אז במסלול הזה אנחנו רוצים לדבר גם על העקרונות הבסיסיים שמגיעים ממשוואות מקסוול, ואנחנו מדברים על ניתוח אנליטי, חישוב, ותכנון מסוים ברמה של עקרונות בסיסיים, ואחר כך מימוש מערכתי, רכיבים, איך בפועל בונים את זה, איך בונים את המעגלים, ועושים עליהם אחר כך מדידות כדי להפיין אותן. אם אנחנו מדברים על הקורסים, אז פה יש לכם את כל הקורסים מסוכמים בשקף אחד. אנחנו מדברים על המשך של מה שלמדתם בתמסורת גלים, והקורס הראשון נקרא הנדסת מיקרוגלים, שאותו אני מעביר במקרה. בקורס הזה אנחנו בעיקר מדברים על התפשטות בתוך שוב מוליכי גלים, מערכות סגורות, יחסית מעט על התפשטות במרחב חופשי. קורסי המשך באמת מתחלקים לשתי קבוצות. האחת, האנטנות וקרינה והתפשטות ופיזור גלים, שמדברות על איך האנטנות קורנות או קולטות קרינה, והקורס השני מדבר על איך הקרינה מתפשטת, מתפזרת מעצמים בדרך וכולי. וקבוצה שנייה של קורסים שמדברת יותר על ההתפשטות של הגלים בתוך המערכות, איך אנחנו בונים מעגלים, ופה יש לנו התקני מיקרוגל פסיביים והתקני מיקרוגל אקטיביים, ששניהם ביחד יוצרים או נותנים לכם כלים בסיסיים בתכנון מעגלים ותכנון מערכות, מה שסגור בפנים. אוקיי? ובסוף כמובן בא מעבדה מתקדמת למיקרוגלים, שהיא מסכמת את הכל ונותנת לכם אפשרות ניסיונית לראות את התופעות. אוקיי? אם אנחנו מדברים על השימושים, אז אנחנו יכולים לדבר על מערכות צבאיות, שזה במיוחד רלוונטי לעתודאים, שיראו מערכות מקם, לוחמה אלקטרונית, מודיעין וכולי, ואתם רואים פה דוגמה של מקם של מערכת פטריוט, כדוגמה מייצגת של מערכת מיקרוגל מאוד מתוחכמת, לפחות של פעם. ומצד שני, יש לנו עיקר השימושים האזרחיים הם בתחום התקשורת, כלומר כל הרובד הפיזיקלי של התקשורת מבוסס במידה רבה, חוץ מסיבים אופטיים, על טכנולוגיה של התפשטות גלים במרחב ובעזרת אנטנות. ואנחנו מדברים גם על מערכות ניווט ואיכון, כמו ה-GPS למשל, שכל אחד שוב משתמש היום, ואנחנו כסלוגן לעתיד, היום הרבה מדברים על Internet of Things, כלומר משהו שישלב גם תקשורת לרכיבים וגם שכל אחד ידע איפה הוא נמצא, כלומר זה שילוב של תקשורת ואיכון ניווט וכולי. אז פה אתם יכולים לראות כמה מהדוגמאות של התופעות שאנחנו מתעניינים בהן, כלומר אתם פה רואים ציור של מה שנקרא Smart Antennas, ו אנטנות עם מרובות אלומות ואנטנות מתכווננות שמאפשרות לעשות לנו תקשורת יעילה יותר מבחינת ההספקים, שידור קליטה. אנחנו צריכים להיות מסוגלים לנתח התפשטות גלים בתוך למשל תווך אורבני פה. אנחנו יכולים לנתף קרניים, שזה הדרך הפשוטה ביותר לסנטז איזושהי תמונה של תמונת גלים של איך הסיגנלים שלנו מגיעים ממקום למקום, וכמובן יש שיטות מתקדמות יותר ומסובכות יותר. אז יש מגוון שימושים כמו הפרעות אלקטרומגנטיות וכולי.
יש תחום שלם של שימושים רפואיים, שזה הולך מהצד של האבחון והדמעה, כלומר, יכולת שלנו לראות מה קורה בתוך הגוף, כמובן בלי לחתוך, אלא על ידי זה שאנחנו, למשל, בעזרת מערכת MRI, יכולים לראות ממש חתכים של הגוף בכיוונים שונים, ופה יש לנו שילוב של שדה מגנטי סטטי של המגנט הענק לתופעות של מיקרוגל, והיום אנחנו הולכים למערכות MRI בשדות יותר ויותר גבוהים, וזה אומר שגם תדרי RF יהיו יותר ויותר גבוהים, והתופעות שמתרחשות בסביבת הנבדק הן יותר ויותר מסובכות, שוב, משתנות מרחבית בצורה מסובכת וכולי. אז זה מערכות אבחון, אבל יש גם מערכות טיפוליות, כמו מערכות היפרטרמיה, כלומר, חימום של הגידול, למשל סרטני, שאנחנו רוצים להרוג אותו, כלומר, אנחנו צריכים להעלות את הטמפרטורה שלו מעל 42 מעלות, בלי כמובן לחמם את כל החולה ולחסל אותו ביחד עם הגידול. אז שוב, יש פה בעיה שהיא משלבת למעשה מערכת RF עם בעיית אופטימיזציה קשה, שצריך לעשות אותה בזמן אמת. כלומר, אנחנו רוצים לכל נבדק, למשל, להתאים את הטיפול הזה, כדי שהחימום יתבצע באמת באזור הרצוי ולא באזור הלא רצוי, שיגרום נזק. אוקיי? ויש מגוון שלם של נושאים נוספים שקשורים ל-RF, למשל תחום של התקינים ומעגלים לתדר גבוה, שמטופלים חלקם בתחום ההתקינים ששמעתם עליו קודם, למשל דוקטור אירן סוחר עוסק במעגלי RFIC, שמנסים בעזרת סיליקון שבפועל באופן מסורתי היה מיועד לתדרים נמוכים, למשוך אותו לכיוון התדר הגבוה, שקודם דרש מאיתנו שימוש בגליום ארסנייד, שהוא מוליך למחצה הרבה יותר יקר ומורכב, ולכן אי אפשר לעשות בו דברים זולים והמוניים. אז זה למשל תחום אחד. כיוון אחר שקשור אלינו זה תחום הטרה-הרץ, כלומר למשוך מעבר לגלים מילימטרים לאורכי גל שהם מתחת למילימטר אחד, ויש המון שימושים נוספים בתחום התעשייה, למשל על ידי שימוש באנרגיות גבוהות של מיקרוגל, אנחנו שוב יכולים ליצור כל מיני תהליכים של חימום באופן מקומי, לא הרסני, ולהשיג תוצאות בצורה מיטבית. אז פה אתם רואים רשימה של חברי הסגל שבאופן ישיר מעורבים בקבוצה שלנו ומלמדים את הקורסים שלנו. אני לא אקריא את כל השמות, ויש לנו גם סטודנטים לתארים גבוהים כמובן, כלומר אנחנו מקווים שאחרי שתיקחו את המסלול שלנו גם תמשיכו לתואר שני ושלישי. והקורסים שלנו נושקים שוב במידה רבה לתחום של אלקטרואופטיקה, ששם היום פופולרי מאוד לעסוק בננו אנטנות, כלומר כל הטכנולוגיה שאנחנו מלמדים בתחום המיקרוגל בעצם אפשר לעשות לה סקייל דאון ולהביא אותה לתדרים אופטיים, וזה תחום מאוד מעניין שגם אני עוסק בו כרגע. וכיוון נוסף זה נושא ההתקינים האלקטרוניים, ששום אנחנו מנסים למשוך אותו לתדר גבוה יותר ויותר. אז רק כדי לסכם, המסלול שלנו הוא עובד כבר הרבה מאוד שנים, הבוגרים שלנו הם מצליחים מאוד בתעשייה, אולי הכמות היא קטנה יותר מאשר בתחום ההתקינים, אבל כל מי שיוצא מצליח לדעתנו, ואנחנו מוכנים לקלוט סטודנטים ומקווים לראות אתכם אצלנו. תודה.